מצוות עשה של תורה, למנות שופטים ושוטרים בכל מדינה ומדינה, בכל פלך ופלך, שלמר שופרים, שופטים ושוטרים תהיה לך בכל שעריך. בהמשך אומר הרמב״ם, שבארץ ישראל אין לנו חייבים להעמיד בתי דינים בכל פלך ופלך ובכל עיר ועיר, אלא בארץ ישראל בלבד. ובחוץ הארץ אינם חייבים להעמיד בית דין בכל פלך ופלך, שמה תיתן לך בכל שעריך, שם אשר השם אלוקיך נותן לך. כן, החיוב להעמיד, לפי הגרסה שהרמב״ם פוסק אותה, חיוב להעמיד בארץ ישראל דיינים, לא רק בכל עיר ועיר, אלא בכל אזור. והרב אומר, נופיע בפנקסי הראייה חלק ב' בסופו, סוף פנקס ממלא, בסוף הספר, שהסיבה לכך היא מערכת הקמת בתי דינים בישראל, בארץ ישראל, היא מערכת אורגנית. יש בית דין יותר גדול, יש בית דין שכפוף לו. וזה מסביר מדוע באזור הר הבית היו שלושה בתי דינים, בלשכת הכזית כידוע, בית דין סנהדרין 61, ועוד בית דין של 23 בעזרה, ועוד בית דין של 23 בפתח הר הבית. מה, היה מקום עודף בבית המקדש? לא יכלו לעשות מערכי מקום בנפרד לבתי הדינים? לא, מררב, זה לא כך. צריך להבין שמערכת בתי הדינים בארץ ישראל היא מערכת בתי דינים אורגנית, שכמו שיש איברים שהנשמה תלויה בהם, יש מוח ולב, ומשם זה מתפשט לכל הגוף. כך מערכת בתי הדינים בישראל היא מערכת אורגנית, משפט של בתי משפט של תורה, ולכן אומר הרב, צריך לייסד את הרבנות הראשית לישראל. אנחנו עכשיו בימים האלה, כן, זה הנושא עכשיו, לייסד את הרבנות הראשית לישראל. למה? כי הרמב"ם אומר שהתורה היא ספר המחוקק של האומה, כי התורה היא ספר המחוקק של האומה. זה מהותי לתורה. התורה, ספר המצוות של הרמב״ם, זה ספר המחוקק של האומה. כל אדם שיתבונן בסדר, שמצוות עשה, מצוות לא תעשה, שספר המצוות של הרמב״ם, רואה ספר מחוקק לאומה. 20 מצוות שבאות לבנות את הדעות הנכונות, האמונה בהשם, בייחוד השם, ואהבת השם ויראתו, ולאחר מכן המקדש והמדינה, ויש עוד סדר, יש דברים נפלאים בתוך כל הסדר בפנים. אם כן, התורה, זה מה שאנחנו מברכים, שברבנו נקראים יותר לתורתו, אנחנו באים לתורה כספר שניתן לגוי קדוש, לאומה קדושה. אין מציאות מדינית בישראל שמשרקת את האזרחים, אומה לכל אזרחים, מדינה לכל אזרחיה, אין דבר כזה בעולם. זה הבל וטומאה, זה לקוח מאמריקה, אין דבר כזה. לא יהיה, לא יכול להיות. וגם אם לרגע יהיה דבר כזה, הוא מיד יתנדף. זה לא יכול להיות. ומדוע לא? בגלל שאנחנו קיבלנו תורה על מנת שהיא תהיה ספר מחוקק של האומה. האומה הקדושה. ומכאן לעניינו של המקום הקדוש הזה, אני רוצה בעיקר לדבר, ברוך השם, עשו פה את הנפש על עמדת המקום, הדרוס, הרב יצחק עמיתי. אני רוצה לדבר על הרב יצחק אידס, זצ"ל, שבזכותו זכיתי להרבה מאוד בתורה, הוא הביא אותי לכולל בעצמונה, אבל היה הדבר, אני רוצה לדבר על נקודה אחת עיקרית, שאפשר היה לקבל ממנו. כל ההסתכלות שלו הייתה הסתכלות על התורה, כי הייתה את הכלל ישראל, ומתוך כך הוא היה מנהיג ציבורי, שכל הזמן בציבור המצומצם של מושב עצמונה, הוא כל הזמן עמד לנגד עיניו מושג הכלל, כלל הציבור, וכלל הציבור כאיבר של כלל ישראל. אני זוכר שפעם היה דיון על כספים, אמרו, למה שהציבור לא ייתן כספים לצורך פרטי כזה או אחר? הוא אמר, רבותיי, אני הייתי בחפץ לב בעד זה שאנשים יוכלו
לא דברים שליליים, לבנות, לקבל דברים חיוביים וכו'. אבל הממון הזה הוא ממון הציבור. אני זוכר את המשפט הזה. אני לא, אנחנו לא יכולים לעשות בזה כרצוננו. והנקודה הזאת היא לא נקודה שמציינת רק צדקות של צדיק כזה, שמוסר את נפשו על הארץ ועל, ועל התורה בצורה כל כך מופלאה, וכל מסכת החיים שלו. אני מדבר על הנקודה העקרונית שהיום ברגעים אלה אנחנו צריכים כולם להבין אותה. מה הייתה המסקנה של הרב זצ"ל בעקבות הבירור הזה שמערכת המשפט היא מערכת אורגנית בישראל? והרב מביא את כל הדיוקים האלה מהרמב״ם, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הדיוקים, כי הרמב״ם לא לפניכם. מה אומר בסוף הרב? לכן, בהסכמת ממשלת בריטניה, המלך בבריטניה הראו מודו, כן? קל וחומר להיום, כן? הקמנו את הרבנות הראשית לישראל. מה אומר הרבנות הראשית לישראל? איזה רעיון אומר הרבנות הראשית לישראל? הוא אומר, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ולכן ההתקשרות לארץ ישראל והדבקות בארץ ישראל, שהיא באה מתוך תורה, היא מהותית לאופייה של התורה. כי בארץ ישראל כל מצוות השם מופיעות בתור מצוות לאומה קדושה. פרשת השבוע שעבר, פרשת שלח, אז למדנו על המשמעות החמורה של מיסה בארץ חמדה, ועל הדבקות של יהושע וכלב שנחל את המקום הזה, את האזור פה, את חברון, כן? כל הר חברון. אלא נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. ומה פירוש אלא נעלה? למה הוא לא אמר רק נעלה וירשנו אותה? נוכל לה. למה הוא אמר את השורש? אלא נעלה, יכול נוכל. תשובה, השורש מציין את העובדה שכוח העלייה נמצא בקרבנו. זה כוח קדוש, אלוקי, השם בקרבנו. אחר כך בא הפילים, השם לא היה בקרבנו. אבל השם הוא בקרבנו. הלא נעלה, יכול נוכל. השם הוא בקרבנו, מתוך כך, הכל העלייה היא שלנו. כלב מסביר להם, אין שום סיבה לפחד. הכל נמצא בקרבנו, אנחנו רק מממשים את הייעוד האלוקי שהוא נמצא בקרבנו. הלא נעלה, יכול נוכל. אבל אנחנו מגיעים לפרשת קורח, עוסקת בנושא אחר, תורה מן השמיים. קורח זה נושא אחר לגמרי. ורבנו הרב צבי יהודה פתאום, למרבה הפתעה, מחזיר אותנו לארץ ישראל. הוא אומר, למה האדמה בלעה אותם? כי הם אמרו שארץ מצרים היא ארץ זבת חלב ודבש. הרי זה החטא של קורח תתן ואביהם היה כפירה בתורה מן השמיים. למה הרב צבי יהודה מחזיר אותנו עוד פעם לנושא ארץ ישראל, ועוד יותר מאשר הפרשה הראשונה, פעם ארץ ישראל לעצמה, סיני, נכנסו לארץ, התקדשה סיני, ארץ ישראל בולעת אותם. למה? התשובה היא, הדבקות שלנו בארץ היא מהותית לאופי האלוקי שלנו בתור אומה. כמו שאומרים, הרגעים הכי עליונים שיש לנו כל שבוע זה בנך בשבת, נכון? שעת רב עד רב, נכון? מה אנחנו אומרים? אז אנחנו מסוגלים לשים מהפה את המילים האלה, אתה אחד, ושמך אחד זה התורה, מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. מתוך הארץ, מתוך הדבקות וקדושת המקום, אנחנו באים להודיע שהתורה ניתנה לנו בתור גוי קדוש, בתור אומה קדושה. לכן גם בפרשת קורח, הסוגיה היא אותה סוגיה מצד עוד יותר עמוק שלה. כן, זה נוגע גם לתורה מן השמיים. תורה מן השמיים ניתנה לאומה קדושה. מסעת נפשו של הרב יצחק זצ"ל הייתה כל הזמן, כל חייו, להעמיד את התורה בארץ.
והסתכלות מאוד כלל ישראלית, מאוד עמוקה. ברוך השם, והיה כי תבואו, אין שמחה אלא כי שמחת ההגעה לארץ, והיה כי תבואו, אין שמחה, כי שמחת הגעה אומר הרב החיים הקדוש, אין שמחה, כי שמחת הגעה אל הארץ. בואו נוסע כבר בית המדרש, זה המשך של הישיבה שהייתה, אבל הכל עכשיו הולך ומתגבר, והולך ומוסיף והולך כל הזמן, מתוך ישיבה, מתגלה כל התוקף של היישוב, והיישוב הוא מהותי לישיבה. הישיבה היא לא ארטילאית, ישיבה בישראל זה מקום תורה שמופיע בתוך החיים הישראלים. יש בספר יהושע פעמיים מופיע השתמוע, פעם כתוב השתמוע ואחר כך כתוב השתמוע בספר יהושע. אני לא יודע מה זה השתמוע, כנראה השתמוע, אבל למה בתך קוראים לזה השתמוע? כי בנחלת יהודה מוזכר כתוב היישוב השתמוע, ולא כתוב בעין השתמוע. אחר כך כשמוסרים את זה ללוויים, הרי הלוויים שעסקו בתורה, קוראים לזה השתמוע. אני רואה שקריאת האוזניים לתורה, התורה נקנית בשמיעת האוזן, וכשמגיעה התורה אז האוזניים נפתחות, שמגיעה התורה למדינה שלנו ולארץ שלנו, והתורה מחלחלת מאוד מתגלת מתוך כל עסק בתורה שכל הדורות ממעמד הר סיני הולכת והולכת ונמשכת בתוכנו ונמשכת משמי שמיים עד לתחתיות ארץ ממש, אבל ארץ שהיא כולה קדושה וכולה מתאימה לה. מתוך זה אז האוזניים נפתחות, אוזניים קרית לי, כן? בעיקר משה קיבל תורה מסיני, עיקר תורה זה בשמיעת האוזן, לא להעמיד חזון פרטי, לא, אלא להקשיב, להקשיב לתורה שמשתלשלת מסיני, דרך הבנת תלמיד אהרון, והולכת ונמשכת וגואלת אותנו. ומתוך המחשבה, הכל לא הולך בתר המחשבה, הכל הולך בתר ההתפלה, תוך המחשבה של המקימי עולה של תורה פה יימשך ויצמח פה בעזרת השם, הישיבה פה שמגיעה יהיה בניין לתפארת וקידוש השם, הופעת התורה בכל הר חברון, שהוא צריך, האוזניים צריכות להיפתח להבין מה המשקל של התורה ביחס להתיישבות, להבין את זה. ומתוך ההבנה הזאת, אז הכל ייבנה פה לתפארת, בעזרת השם, בתוך כל הגאולה השלמה של, של ארצנו, של, של עמנו, בארצו ובמדינתו. תודה רבה על ההזדמנות כאן לדבר גם על הנושא העקרוני שבימינו, הרבנות הראשית לישראל, שייכות התורה לכלל ישראל, ולא יהיה דבר כזה מדינה לאזרחיה, זה רעיון עיוויים, הבל ורעות רוח. לקוח מאמריקה, זה לא יהיה דבר כזה. האומה נבנית מכוח תורתה. והרעיון שמבטא את זה, זה במדרגתנו היום, אין לנו עדיין סנהדרין, הרבנות הראשית לישראל. תוך ריבוי תורה, יהיה חשק כזה, וצמאון כזה, ותשובה כזאת. זה לא יהיה, זה קורה עכשיו כל הזמן במעמקים, עם ישראל כל הזמן שעה ושעה ושעה ויותר, זה הזרם יותר עמוק ויותר קובע פה, בכל מה שקורה במדינתנו הקדושה, ולהעמדת התורה כמחיה את האומה.